אחת, 41, עכשיו גם נפל החשמל. אל תדאג, נוני. לאבא יש אקדח. אני הולכת להביא סכין. לכו למאיה, אני מהבוקר לא עונה. היא לא עונה מהבוקר עם שני ילדים קטנים. שי, מה עם מעיין? מה עם מעיין? מה עם מעיין? אתם שומרים על הילדים מקיפים אותם. כן. הכל בסדר, אנחנו פה. רוני, הכל בסדר, יפה שלי. תראי כמה חיילים שומרים עליך. בסדר? הכל בסדר. אנו הולכים להביא את המשפחות. אנו הולכים להביא את המשפחות. לבית של שי. לבית של שי, תמיד. את צודקת, אנחנו תכף מגיעים והכל בסדר. אנחנו, בוא נהיה בשקט שנגיע. יותם, תצמד לערב ככה. אחר כך נתפרד, תנשמי, תנשמי, אחר כך. בוכי, סייאל. אחר כך נתפרד. יאללה, יאללה. אם לא זזים עכשיו, אנחנו חוזרים לממד. בואו לפה כולם, בואו לפה. ילדים, כנסו פנימה. יבואו לשם, מוכי לשם. ילדים לפה. ילדים לפה, תשפופסו. קדימה, קדימה. יאללה, תכניסו אותנו כבר. תכניסו. תכניסו. ביי, ביי, בואו. את צריכה עזרה? תודה, תודה. תודה, תודה, תודה. מצוין. זה רכב מלא מצוין.